משפחות יקרות, מקווים שאתם נהנים. בכנס משפחות ארצי של ארגון יד הבנים. כן, מגיע לכם כפיים. שיהיה הרבה יותר שקט במדינה, ושאנחנו נהיה הסמן הימני של האיכות של העם שלנו, לאחות את הקרעים שבתוכנו. כמה פשוט מכל דבר ליהנות. ונשבעתי לעצמי, אם בזכות המילים שלי אני אגרום אפילו לבן אדם אחד להרגיש טיפה פחות בודד בעולם הזה, כמו שהם גרמו לי להרגיש, וואלה, אני את שלי עשיתי. בית יד הבנים הינו בית שהוא הרבה מעבר למבנה. שבאמת אנשים חדשים אמרו לי, אנחנו מרגישים פה כמו בבית, וזה לא מובן מאליו, ואנחנו נמשיך לבוא לפה. לחמו כתף לכתף ונהרגו אחד בשביל השני, וכולם ביחד בשבילנו, בשביל שכולנו נוכל לחיות בארץ הזאת. לכן הייתי באמת רוצה שכולם פה, כל אחד שיושב ישים יד על הכתף של החבר שלו, 10 שניות, נסגור עיניים, נראה את הדמויות של היקירים שלנו, של האחיות והאחים, הבנים והבנות היקרים שלנו, ואני בטוח שאנחנו ב10 שניות האלה נראה אותם עושים לנו ככה,